die Tür schon beim Buchen, bleib schon öffnen, dann durch den Eirischen, dann ging es im Eirischen. Damit ging du in der Teure, von Giftoch. Und wir suchen eine Mama aus der Unke mit mir, eine scheine Mama, eine mutige Mama von Alten Reben, Balatani. Und wie Yossi, der Pusik wie Yossi, der Nuhi, der Pusik in Yishai, dachte sich, wie Yossi, der Nuhi, Mashem Simcho. Und ich bin Madgisch, also ich will noch Burkhan, Us, was er hat noch Ziegisch wie die Mama, ist er noch Ziegisch, er darf Ziegisch in der Mama, wo der Mitte der Rebbe in das Mach auf der Mien. So war Lobachas in Shomir, und so war es Mitte Schwuli, hat er alt auch mit Zeno, da war er mir reden von dem ein bisschen. Da war er in Köln noch ein paar Sachen genügen. Ein Sach, אתה גרא את הביסל דניונים פי לבאביץ' עניונים פי דניונים פי חקירה, פי נסבוננס, דל עניונים אין די יותר אין בסמדרש בלי חידש דוס ופגס נסזון נסזדר לבאביץ' עבורת, סגי סוידס דיגרות אכסידס זה מה שנראית אדוס בביסט, אז ממלא לנו פשטס וידעת הרגעים אשר רואי סלב ואיכו כי השם יהיו לקים בשמיים על ולוס ונתוך עשה אינוית ישעת עשי נשתו נוחגות אבל ממלא לנו תכסידס ולספוש את איקרו ימינה אז למה זה דוסי, התאפשרת עין נוי צריך שטון מוחפס בכלל, אל זה לא כיס, נצדיק עם המוזר יחיק ונצזן עין בעין. אין, למה זה, אפשר להיות נכת בעריכס, אז זה יסוי דוסי אמינה, נו, פרוס דעם, ומצא שאנגלית נדרס על נמאמי, ולגעות נעשה הדק איזה גזח, וסמכן שרד מתייד נעין נפנדים. אפילו מזוג תוסי יד נתוק בדי קדישה, מזוג תוסי וחילי וחילי, אבל זה הדרך אם שנגרד פעם תרגע מינקל לזוכת, וסר דוס מרגיש הסחמון, ואם כל זה דו כמה וכמה פעומים, הוא עושה שטלטוס נשתווה כזוי כלור, בגדים הוא אוהב בלרל תוך את אני שידיין לכנס מסק זה. אבל עבדי דזרויים, זו לזה ידיין הדב ויסן פנדם, וזו שיסוי לזה גזכן, בפרט הברדס, עבד את הדב ויסן, אלה אין את הרמב״ם מלכס דאס, אין את הפסיקים, אין את הספר חסידס וזרד לפנדם. ידיין לפלרנו, וזה נמד גשנו חמול, זכן לפישר של שמוסי, וזה נמד גשנו חמול, אין שידיין למיזה נחוסית, אין שידיין למגזה נחוסית, אידן דפנן זכר מסציתם, אם בית נמייבר שלם דרייבר שלם דרייבר שלם דסייך לזן הפופלץ. תקנוך העיני נזדור, שגר את הסכן דעיני פן ועידת היום, וסדאי כמיין כאן עבד, רינק שחופסה מיין גיטח, ששתייתם בני סוסכו, עד היום מיין פן דעית ובליסט נעיני פמח מטויר, ידוס את יסוי דסמינו ודרם במזוג, תורדים את הכן הרמברין את הארץ, כי השם מיליקים דעל הזכר, אין נויד מר רייס פנם דפנשת. ועל עבד התאומני שמו שנגרת בוס נאית ועידת היום, בוס פתאף כבעידת היום. עבד את החשבי הצדון ועידת היום, מיין פתאף כדמנס, אין דתוק, דמנס צריך גבין דתוק, קצת מפין דדור די, וזה היה מחתק באמס גביס. מראית שפינתן יבסטש ועידתו, מלו של יהודה ויהודה אסחבו, אבל פשטס זה זיכרן שזה, אין דרשן ואין זיכרן שזה, אלא פשטס אמרת פינגיטי אמאמש כפשיטוי, יוסף דווקא היום, דווקא היום דרדור דאי, אופן דרוכן שכתב זוגם ויהודת זיים דרגביסט, ואשר רואי סלו ואיך דוס אין סוף. ידי איזו אוכת אין סוף, אופן די יסוי דסי נימום זה דרך תקי גביסט, יוסף שייך צימצא בזן עובדים. נו, עבד דוס תקי דעניין, דווי ידעת איזו תקי נישה, סינישה איני פין המצווה, הנה, עזוי ודי ובייס, דוח די דרדור דאי די בזדי וזו די בייס, אז תסר אמרי נדהר, צנדם איזה אין סוף. אין עבד את זה דין דמי מקוינין, אז אין די ידי איזוך את האינסוף, זה עושה את הדוס. אבל כפונים, זה זו במגרית נכת בריחס, אז הדור, הפושי וסונגל מחייליק פינדר השוינים, זה זונגל ברובידן, אז ועד את דעל לדעל למין מפי חקיר, זה פיינו וזווייסנשט. עוד איפה היינו וזדף וזוויס מצד, היינו וזדף וזוויס מצד ודם השטושף. אבל היינו וסיבייס ביתמים וסיפשיטס די יסוי דסיימינה, איז עבד ושמע להסתבך עם היחוי כזה. אין, אז דוד אם אוכל אין ילדים, אז הוא הביא דרם במזוג תלמוד של לבדמית ספין כדוי שמתי, אז הוא כתר רע של לנת על תסמיין תפין הווירס, ורמבן לנת על תסמיין קאדה של עצמך ומיתולוך, דרם במזוג בפייר שעשינו שכה מצווה. נור, דוס המציאס, אז הוא הביא שתי תמטני, אז הוא מזוג על שקדשוני ומצווי ספר, אז המצווה מס זה די כדוס עם הקאדש, שאת כדוי שמתי זה המציאס, המתאים, אז שתי תמטוי את מבין היילי, יש לו כאן אנדר תבני כנגד אינור לרנן, יש כאן אנדר אינית אינדמנט שעובן רוח לזגנור מצווה מסיס. וזה תפשט פינדם, וזה גם סברי, לחנור ושתי תזוי הקודש לעירו ואהבו, אין עד התייג
dat de tijd niet zozeer niet meer betrekt eten. Tijd eis is ons kim hier waarom. Weil hier waarom we met zaad in zaad in de schoen met takken. En dus je mag je om die gewoon in met alle was moet gewin dat te nemen. Dat de mens alles toch hij kar alle wie toch die kan is bonen is dus de zaak wat ze macht. Aber de teure wijs de reibst de wijs dan kan ik me gewoon dan 1000 man. Aber es nur de gif am de mens zin dit zo in de zaken op dienen. Is meine der erste nicht sündig, aber gesündig darf man sein, wenn man Sachen sind. In sind ich nicht, kann man sündig nicht. Der Eid zum Sach, wo der Mensch ist mit Gischem, kann er schon schon kommen zu dem. Auf dem ich gesuge, wo der Taben kann ich, der du sie gar nicht sündig. Aber du sie der Teure, du sie nicht genick. Na fehlt das mit, das Maße ist Deike, auf Schäten Tanje, so man Sachen sind der Gif, aber der Gif soll nicht sterben, im Verkehr, der Gif soll noch helfen noch. Ist also sehr derich, für die Deutschen, du sie noch, der alles hat mit, muss er warten, schon gerät, nicht, ich meine, ich soll, wo es darf er hin. Er darf so, ich meine, ich soll, du sie mit, sie pushet. Aber der Teure sucht doch Schmai Yisur, wo darf hat ihn in der Masse? Wieso der Herr von uns? Ich sage, das ist der Pschad, man darf suchen den Jungen, suchen den Wörtern, in alle Jungen. Es ist Sache, was der Mensch auf Streben, um zu geben zu dem, und er darf es chasern, und so werden alle Sachen. Und so ist der alle Jungen, wo es wie Tata Jöim, als der Mensch auf suchen den Jungen, in Tracht mit den Jungen, und mit dem ist er solche zusammen, du wie kein Eiverschen. Also wie der Teure sucht das Sachmul, bei Reisum und Lekecho, in Virashi, in Masbo, nach Eure, sie steht doch in Mitzvah, es Hashem und Lekecho, Tiru, wo darf sich Sivach als Anasach und Reis von der Kirche, und du sie in der Chazal und Darschna für den Schkashim Drusche von dem, und aus Havad, die Dibre Misse, wo der Teure geht, wo der Teure fliegt der Zeug in Indien, und dort, wie Menschen sehen, ich darf extra der Teure allein, sind ich genick, als Shabashi des Teure. Der Eib ist der allein, der Teure, ich bin gesagt, darf Chazam auf den Jungen, auf den Jungen, auf den Jungen, was Menschen sehen, ich, wer Reis von der Kirche, aber ich sehe ja. Jetzt du sie der Indien noch, in dem Indien noch, אז זה זכן, הוא דתור דף אז חזר, אפילו זה דו זכן, הוא צריך לשמי סברתי נפס הגביס את זכן שמדפתין, אבל דתור חזר אותו, זה מדהים אותו, זה מלן אותו, זה מזוק אותו, ידוס ברנק תרם, זה ידיע, ששם ידע, אין זה כן המסק, זה מפיל הדף, אין זה כן הלב, דה לי יסוידת, דה לי יסוידת, זה מדף לב מדהים. נוח אין יום שכבי לרדן, זה גרש בדר ברוכה, עמוס, מרדן חסי דף נאי לבי לדיר ולכם חיים, אין לבביץ' מידי מדור תדור, דגרסת הסוג הסכמת, אין יותר שבקסר ויותר שבאפה, וזוג הסך מול, ישמרו לכם פן איפטל, זוג זה בדרך צחס, ישמרו לכם פן איפטל לבבכם, וסרתם דווקא, דווקא במקים טון, צידה אבס השם, אין דה אלן יונים, אין צידה אויך אין יונים, צידה הסוגס, כן זכה מול דחתנה, וסרתם, אפילו משכנו לך כמי שנפסר רגן, וזה דווקא גבים בגרויס עם מנשן, עם במקיבולים, אם אין שזה מגיטין אין איך רזך נדדו בגודל, אם זה גם אין את זה נדדו בקוטן ודוסי ואמס די סויד, זה סינדם דף נתין רוב שהוא עשר יוים, אם זה גם אין את זה נדם כמה מזל זה זה. אם פין דורת צריך לסגן די כביס ועבד אתם מילים אחר. זה כזו כבר משחת שולים, עצני שחת שולים, עצני שתי לבב את שחת שולים. עוד סיגוי אין מנשן זה וישב סצבי, כדוי, אבל למעשה כל הגודל מחבר יהיה את עין הבסטית עם דדור הגודל לדיצר גודל למני. לטאבן כנגדו עוד הרי בשטר האנגלית זה דאב כנדור הקוטן, זה דאב היוי מדור תקדי כויחס. דר גודל מחבר דדור הגודל ברינק תקר מן שתגרסר הסוג הסינים, שתגרסר המדרגס, או בדור דברת אחד שוב מייצר גודל למני, דפר את שגים פעיל ניין. אבל כפונים, אף מזהה רכני באמת, גייט שלנו דאחר כעת, אם מזויך את סודור הגודל, זו משמזל לזן את דור הקוטן. אנם מזלזן, מזלזן דור הקוטן, פסק קליין כעת ושכנורך, כן, איבן סוף טרפת לכן נגרסת לשאול תחתיס, בי האנדר המן שכם תשמות. את כן תקזן, עד אב כנובר, ושבדור תתנה ריכטיג נדור הגודל, אם זה תדוס אלצן, יידיש כעת הפעמור ידיגו איפן, אם זה כמעט חופשן גזן הסחמון, אם ברסת המחבד, is falt me weiniger na viele was ich falt ich gemacht ich kann sie es lo ben apikoyres aber dort im khaze dort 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 arbeit können da in die finne mine mine sa schem mine sa khum im bitmim es psit es jede zach is im kol ze do khashash mir gait ran de gois lechtigkeit so mich mezal ze nach da shulun im sadu in im sakrain kat fi shkhnuch is of dem od od of zalem da ibsh gemacht da mag da geisen darf gedralt der rev er machen shkhnuch rav in dei platz wie sie gebot auf mir sie psit es i berege das kind von alten reden is in dem auch du mir das nefsche jede sach is der man sie kim to sam is mak pid am is mak pid kalo ko khamir och hat in dem nur akut nabei und ruve in och hat in dem nur gut im lebt in dem nur gut für mas mal ko also das aus ich kim zu reden mit dem is in dem Inni verwusst in der Barbetsch, bevor Tante gezahlt, sicher nicht, also viele der größte Aufdem, der größte Maschpien, seht man nicht gemacht, der Inni von Brenn. Es darf heißen, dass sie behalten, Pneumisik, aber bei der Klall, ein Mensch hat lieber Sach, ist mit Teva Dung, schießt es aus.
in verbus kemat an zeit mas jdot also if also ich war la suges dort du mehr und andere plätze ob de inje von de iker von de rikshe ale und da tan die sucht de ganze is bonnen is de ganze morgen i doch no uns kemt zu da de ganze wie da da jem i doch no uns kemt was er soll er wego is oi bazoi wenn sie kimt in da de iker doch uns kemt zu rege schluss doch hier war aber du se rege am kimt uns dort le murat an mentsch ot kit pazach as am shtarosh isen hoch masudam tu punov warum zeit mas es so stark Ich such dir, am und gar bedot auf dem, am soll es nicht stimmen, wie es gar ist. Ich hab gefragt, das ist eine Sache. Ich hab gefragt, als ich sehe, als ich wohne in Lubavitch, mit Damen, das ist das, aber später noch, da bin ich da, ich stieße, ich bin hier, und der schreit mir, ich mit Tanz, die Dusse schon wollet. Auch wenn ich da wusste, liegt bei ihm, es in der Arzt, du schießt da aus. Aber der mir geämpft, das ist eine Sache. Es ist nicht da, weil du es mehr findest, Nur dort du eine jener soll sehen. Aber warum darf man es du eine drei Wichter soll sehen? Kein, was ich aber amul Rebu Shuru, wie zog man nicht amul Aschein es ach. Dr. Zetim, bet Shemesh, als echt der größte Kanunen, Baab, wo du sie eine, wo du sie hat am Mekoren Schchanu, ich sehe dann nicht, also Aminim Weichal. In Yom Atzmaud, wo sie hat sich am Mekoren Schchanu, das ist eine feine Woil, hier bei dem sehe dann Minyun für Weichal. Hat man gesagt, dass der Wort ist Baab, fast mit wegen der eigenen Weiß. יום עצמאות ואין ינם סברס. ינם סברס, אם אומר, ינם סברס, אם אומר, בשפטק מדהם. לנייני, אתה מגזוק את הלבבת שאת מגערבת, כן פניאס. ומה היא לא פנזר, זה מערכי גבין, זה גשלוג נדה, רואית איזו נג'ם בייס גלס. ורמסיס, אדמית אל רבי אין קינטרס היספרלס, אה רס ששתיק את זה, נגרויס חסידים, נגרויס בעל הסוגס, נגרויס עובדים, Auf dem Minion, als er schon kann, dem Jönes, ist der Kazan rein, bitte der Schöne Wadoi. Als der Rebbe sagt, Muru, was gewinn Kolros der Jönes, da ist er uns auch gesehen, ihn hat sich also gesucht, und der Rebbe hat sehr gehalten, und gehört von der Alle, von alle Zerikim, von der Lubavitcher Rebbe, von der Balatane, von der Mercedes, bis der Rasha, was hat gerade am Rüde gezahlt, was hat er mich gekannt. Und auf dem Rajat, weiß ich auch, hat er gesucht, noch der Lubai, bis er gehört von der Rebbe Brach. Also gewinn hat Zadik Emes, der Rebbe sieht, der Rebbe Schlomke hat gesucht, auf einmal gewinn Zadik Ador. Der Rebbe gesucht, der Gewinn hat Zadik Emes, er sagt, irgendwie nicht hin. Er sagt, irgendwie, weil die will ich ihm rein. Der Rebbe hat nicht gehalten, pinkt von der Sort hin. Jeder eine oder andere Sort hin. Der Rebbe hat auch gesucht, auf ihm, also der Gewinn hat er kanui, also wie mir. Also wie er. Und er sucht, dass sie gewohnt in Medina, hat er gehalten, also einer sucht, dass er kanui, er hat dem Stern, hat er umgerief mit dem Mifzaim, hat dem Stern für seine Auftiechzer, da fahrt er ein bisschen getauscht, da fahrt er getauscht dem Ingen. Aber einer sucht, dass er gegangen hat, er scharf, gedeißt er mit dem Stern für die Kirif. Aber der Rebbe hat sehr gehalten von ihm, in Rebbe Chaimalter brach sich eine Woche, hat man auch gesucht, hat der Rebbe hat sehr machschig wie in der letzte Lubavitcher Rebbe auch. Und dann sagt er, okay. Lein Yunayni ist, was ich will sagen, ist der Sort in die Fendine der Maibischen Davke, wie sagt der Rebbe gesucht, ich weiß nicht, was er geholt von sie. Ich hatte ein gerissen Sticker von sie, und er sagt, ein Schnarrn, und Achili, ich weiß nicht, was er geholt von sie. Der Rebbe kreiert schon Rebbe vielleicht zugen, als jeder da hat sich sein Jetzorre. Hat er gesucht, der Jetzorre von dem Doris, man soll sich nicht nahm. Hat er gesucht, den ich zugen, man soll sich hier nahm. Doch daran sich nicht nahm, bin schon kümmert sich gar nicht. Wir kennen schon einen Grund mit Nemes. Er bringt doch etwas von dem Toll, das ist von dem Guren, aber wir kennen schon einen Grund mit Nemes. Nur hat er ausgeführt, was sagt, es ist schön, er darf wissen, er hat sich. In anderen Werten darf er sein, bekorret, bonar, aber nicht bekorret, er ist. Er wartet auf ein bisschen, der Jahr, ich streben zu dem, dass ich nahm. Aber nicht wegen dem, Es ist aber nicht wegen dem, dass man gewohnt steht. Der Mensch auf alles stehen, bei Isgales und alles, im Wissen, dass er noch schon kommt, was er davon kommt. In keinem, wie der Rebbe sagt, man ruflich gesungen, aber man lernt, dass sie sich fuhren, soll man sich schnarren am Altschen dort, nur man soll sehen, wo es am Musagim sie gewähnen wohl. Ja, so zieht der Rebbe, ich gesagt, der Wort Musagim, versteht sich. In Juneini, wo sich will gesungen, so sie. Ich mache mich weg, aber warte, darf es an der Sache, wo sie vieren sich, bei euch im Bild, schon erwarte, bei alten Reit, dass ihr in der Derech ist, wo ich kusche, wo ich bin, Also ich bin ein Sachzadik im Sinngang, also עד היום קודש קדוש עם גאון הגויין בניגל וניסטר בלי בשלייזר לא יכם מלחם את השם בכל אוהב וסעצים אוהס ותסעפיר צריך מתמרמש בדיני פין אמס וסעת מקבל גם פיזנטטן אם בהם זה אלס כיבדי הבלתי לשם לבד אם זה אלס בהלטן אין הזוי בכל דור ודור דו דן הזכי צדיקים הזכי יידן הזכי טרוחים וזה גיין הזה אין הזוי גוין הנסח פלצר אין דריג'נר פלצר וסע אלס גוין בהלטן אם בדי צדיקים עליהם פרוס דו תגבין בהלטן יש דווקא בינגדיהם Das ist schon gerett von dem, an dort die gewähne von auf Narvet, Biro, Befachat, mit der Rebbe Motchel, gelückt auf den Regional,
אז אין רגבי דה ריג'נוס את מוי רגע צייפנה דה מולפן פחת השם. אז הוא יגבי בזן הקינדה בזן הקינדה בזן אין יקלח דה משנגרס פנוסיית כאן ובדה צ'ורט ובדה שטפן אשת וחילי. אבל למה ספיל לבד רואי למזער ושגבין עבדי מויפן, איזה אוך נשגבין מחן רגבין אופאין יפן אופן, וסכנראה פנוח את מוי רגע תפנדין יפן פניס. אבל עם כל זה, סדף על הזן, אין אז הוא יגבין, אז הוא אומר גבין, דה פוילש אכסידסן, נשפס מריפת לבבש פוילש אכסידסן. פוילש אכסידסן באמס פוילש אכסידסן, אז הוא יגר, קוס פשיס חדגן צזח, וס מתוך מחנה גן עובדי מויף מזה אמור לגעת פן פניאס, ועל כיהודי הפניאס, אין איש נוסי ורת שניסה להם, אבל מסלו פניאס, איזה פסט את זה גן צזח, אז הגעת חדשו להם אוף דפקרת הזאת. או בנמאס, דף מיר ויסן, דה דרך פן רוב יידן, היא בפרט רוב, איזה בפרט רוב חסידי שיידן, וסי נישת הזוי, אין במשם עבר רגבין עשי ידוסן בער רקוידי שישכנורך, אין יחזל, בדרך כלל אני שדוס דו דרך, בדרך כלל את הדרך, אז פקר סבזון דווקא ביסגר לסין בוסמר ביסגר לסערי זה משיבך. אין אפילו מתי ודרום קמבר מפניאס, זוג של רב נחמן, וזה רב נחמן איזה תויר השניים מפה אלה סורט מנשן, ביס דנשום לסן הדוחס, אז עושה ניש דם גשפט. אין דה סטייפר לשרב תסוך את הפופולציה, עושה ניש דם גשפט. אבל אפילו אחד השולי מסגייצי דה סטרח, איז שפייטר, איזום של דחזר, ותחשבו אלי שמובו לשמוע, אז אמן שתית המעשה טוב, אם בפרט, בפרט, אז המחטס יש באמס ואין פניאס, אז ריבית אונם מגוד עם זוגת, אז ריבית גברית את הראשון עם שם, אז אמן ג'ל ויסן ונתית המצווה. תומה בן קיינה ואות נשגזים ואות תרוס אוך גיטין, איזה אפילו סחפ צחם העם פניאס, שאת בפייר של ראשון ואחרון ולא תשמח הציטין, ולא רוסטין. אבל תומה וייסטר, אז בן קיינה זאת יש ואות תרוס נשגיטין, דמצא זה. אידו סהלוך נשכנוך וסמדפסטין, זה לא רוס עם כל זאתין. אבל אידוס עמידס חסידס, אין הווייס כלו, אבל ין הזית של אותו עושה שגיטין, זו לא עשתה כבסר נשתין. אז הוא איזין תנאיסים וסגיפים מקדמים. אין דרב אצלכם הוא קראת שם רבי, איזה תוך דרב זוך מזהר נווייס ופני אסר למול, אין דרב עוד גזוק, אז הביל נח פוילן, אינים, אז הפני זו נשייס נור הבשתל תפני. אבל הפני הבסקים את אינטרים ביל נדיק זו נשייס נקם פני. אבל דרב נסיס כבר קודמוי, דספוג המזוג נשיין, אפילו נכסידי של סוגו בנוי מגודים, אם אתה חייב נינוח הזכר, אין את הראשון, אם זיכר, אין את האחרון, אם עשי הסתה כזה, הפניה היא סנורה בשתלת הפניה. אבל הרבה עד הסדור הזה מיסג, אפילו נשתאים בשתלת הפניה, היסטוח הפניה, אבל אין למעשה דף נזכן את הכזן השם ישמע עיני, אבל למעשה זוג נזהה לכלום, זה חשמח וביסניק. תראו את גאוב פוילן לעשות, אפילו נשפסטנן, אפילו בדי ודוכניש, אבל הרבה עד נכתחיל לדף זכזיכר נשמח וביסניק. רבות פסטן, אז אפילו נימו זו מזה חשמח נציטין, ניסו נשחד את השלום דוס. למרות מה זאת גפויית. אבל למה עשה זו מקלו על עשום לחשמח וויסנדיק, אם בסופו של דור את עזבר נסע לה. ידי מיניין, לכתק האור זו מהעיניין, ודרי בקרית שמרי בזה גזוק תמול, אתגעת בקוויז דיגי שבוס מספלק תפונות סיבל זרוב, אבל אמרו לתגעת אקסטר שבוס ונתגעת פסה שעה לאודורוס, אמרו לתפצה אל תגעת השעה לצי הזו זינגן שולם עליכם, אז היא זנתתה, אז היא משיגת, צי הזו זוג שולם עליכם, אז היא זנזיידת, דנדבר הנרבס, נגפו מצבל זרוב, נדמת כאן האינצי גמול, אז גלח ואיזה אנקים, אתם מקבל פונג, אתם מקבל פונג, גמי מתנגים, שולם עליכם, שולם עליכם, שולם עליכם, אתה גביסת את זינגן שולם עליכם. אין אמרו לתגעת הסופר כפה פסזח, צי הזו לסתים בייסגלס, צי הזו לסמחם באלטן. יזוג את ההזנמה לכבל זוג על הסגנים בהלטון, אין על הסגזוג שני לזוי, אבל שבס, עכשיו הפליט את הזוג, אין לפי דזכן גבין בסגנין אופן, מוציקן זין, עמוי דגי כוח, איז גבין עטיף הסטלס. אם את שם מזבר גבין אנדריס דמני, איז נבוס גבין דקוח בבל זרוב דף כפן עטיף הסטלס. נוח הזך, הסדר לסידוס ושבס נפרי, איז גבין אפס, איז גבין אביס לשתת, אם מודיקן תפין אגויס ואיסור וסדות. ין השבס ידוס גבין אך שני לפן אפסנדוש, איבן הזום כמנמית נטרדו גור שטט, קודם רבן אומן ומילים ססימן, תגל נפסגון נמסיים חידישו. ואחרי ששטנן, צד גמיין תסגון נסדר זם במילים ססימן, נסדר זם באוטן, תסדר זם פקר, תגל נפסגון נסדר זם אופן, וחפשטנן במילים ססימן. לעניוניני, אידרעיני וסמרד מפידם. דרי סודו עניין, עבד את אבזן גרויסן מנשני, סדר זם מנשני חסידי ש... in bad sparte sich doch gewinn ganz behalten in hab gesehen auf viele jalkut yosef retter wegen dem aber la masse der der pushet fin schnur fin beramu fin khazal mit khazal den kaiser mazer ob dini fin mar sein was heißt
als einer jeder einer darf sehen dass der zweite mit keinem alle mitzis mit den ganzen brennen in im im befarad der geis ist mit fünf war auf das schon mit gehört dass man sehen dass er kocht von einer schon mit der sehen dass er der geschmack lernen da wenn aber einer lernt sich mit zweiten also ich steht in der luche mit kimt daran schien im befarad der mensch muss sie noch größer hat noch mehr achtung geben dort sagt dass mich hilft schön weil kann ihm lernt das noch mehr in du der arbste sache mit gurstack macht mir denn in ich kick noch gut nicht verkehrt aus was und alles aus was und der Rebbe kriegt schon Rebbe vielleicht so viele Seiten also er gesagt dass eine Sache hat man um muss man macht behalten und das was der Fall ist das was der Fall ist was wir schon meinen aber der Rebbe sieht in dem der gesagt gam was nach rechts das dann eine Sache was hat nach rechts aber der Rebbe sieht als bei mir der Mensch ist in dem Mai 24 Schuh was heißt der Kevaguli ist automatisch du genicken genick Sachen was keiner sieht nicht ist der Masse fällt so viel nicht aus auch nicht und das ist der Jesod und Ingen in mit dem bergelen mit dem pas bergelen wo der ramu zukt der ramu gnim mit der pusik fun atsn lechs im lekhu in wo du sie bepasht ist da ken kik das aus also wie una shir also wie das farde shin una shir khush ve in das fin und da una shir tzadikim le bavich in der polish shid ist in fin das farde shin in una shir id muss viel da ken darf ko veröffen fun was na so nigen kadaisen shankem khaz shul pnis in mot mot das gibt una shir tzadikim a filen islone mus loch gewen gebot amul auf verbrennen aber ant des hab es la ubrup schon hat angebringt dass as dann darf gebauten in gewinne schon mir seit dass du nicht jeder rit sag größer balasuge mir seit da den jungen blatt lat geit es rup aber sagt menschen verliert und der brenn noch hat weil die sachen darf man sehen aber seit nicht ist a schemisch mal rein aber ich mache schweig alles darf sein ist der musikim am satavegisch der teure schleim für aschkenuzi shiden beufen kluli oder ziegelegt der Wort in der Pusik. Er gelernt, dass er war der Batsnalechs, das darf sein behalten, das war größer Menschen. Aber bei der klappt man normale Menschen nicht, das meint nur ganz Batsnalechs. Aber viele, wenn keiner seht nicht. Nicht mit allem machen behalten, sondern machen offen. Nur viele, wenn keiner seht nicht, dass er viel Ping wie jeder einer seht. Le Masse, Reb Nach besucht auf ihn, und ich kann nicht machen, zitieren, ihn verkehrt, mit dem sie macht sich schütteln, wenn ein Mensch arbeitet sozusagen rein, und kapnien ist, in der Souten, die größte Keuch ist, und ich kenne Timus mit darf. Mensch macht sich schütteln, in Loster Russi, im Besuch schon du, wer das sei, wenn es alle. Befragt, wer sie weiß, damit du, wie kein Zadig, jeder ein Rezan Zadig, der Zadig ist immer alles. In einem Nisch, wer das am Unis alle, bescheid es vor ihm, ein Gittet viele, ein Gittet teure, ein Gittet mitzvah, das ist immer alles immer freier. Amuludus, wer das alle noch 120. למעשה זה אומר שמח קצתים. אם דרן עשית אותה כגרויסי מנשן, אם אתה גרויסי נווייס קט פנדם, אם אתה כגרי מגדים דגרויסי צדיקים, דריג'נם דל אנדר צדיקים, אם אתה כגמח דו כבעלתן, או בין אנדר עשו מיוגה מחטופן, אם זה גמח גביס זכן בעלתן, וסגרין צדיקים הוא זה היה תוירד וסגרין בעלתן, אם סגרין צדיקים, אז אם תראה בקרית שנראה בין אוכל סך, זה צדיקים ברמי שמות חללבר, וסגרין המויר דגברן, אם זה מויר גד פנפניס, um sie mitten gemacht habe, so Sachen, also wie sich Maschige gemacht, Menschen sollen lachen für sie, dann gearbeitet auf dem. Aber du hast alles in Juni von der Jechides Gide. Pusht die Menschen, darf so Bechlanisch machen zu tun, in wo ich mit Klude darf man sich führen, darf kebe es gar, das ist nicht zurückhalten, Fingurisch zurückhalten, weil einer lernt sich den Zweiten. Da fahr steht in der Luche Ochret, steht, mit Kim Taran ein Schil, soll er nicht stein, unheib, noch soll er angehen, ein Schir, schnell besuchen, soll er nicht ausgekommen, so wart schon nur, wenn er keiner weggehen. I wenn er geht raus von Schiebe, soll er nicht rausgenommen, noch der letzte Kaddisch, in alles Wasen, als sie sind Kuschel, auf kein Masso, Wasen von einem Zweiten, Wasen von jenem, als mein Geschmack ist, die sitzen in Schiebe, wie mehr Mathe will ich in Janke. Verwurz, du darfst mit Wasen von jenem, Wasen verkehrt, dass ich mit einer Schei geht, noch nicht kann er, nein, einer lernt sich mit Zweiten. Ich befragt, wie ein größerer Mensch darf noch mehr Achtung geben. Ich befragt, der Tate, wichili, einer lernt sich mit Zweiten. Auf allem will er rauslassen, als ich flackere in der Davenen, ich warte, wenn ich kein Gein schiebe, mein ganzes Leben, du sie Akkul, die Dichu, mein ganzes Leben, du sie Limit der Teure, mein ganzes Leben, du sie Esser gewünscht, die mit Tanz, die mich springt, wie mehr. Wenn sie du genick Sachen von Menschen, die in dem Eibischen, die du genick Sachen automatisch, was keiner sieht nicht. automatisch was ich richtig dort sie du mit dachte schon im heuche schon und auch schmachen zu dem von pnis du am master ms ist aber sei die beide die wir kim khaim smach lek sie für tzadikim kann dem ending fach angen im amur atmar suchen als sie du ein in der welt was heißt nicht kann nur wie hast ja verzeihen mit nur aber das schreck das schon im selben grund schon gonst das sag uns jetzt verstehen ist der muschel der baditschwer und gearbeitet mit amur die gebrenke idee in ze alles gemein befahrt sie kimen shabus im zman und toy im sie sie mit gile line sie sie esrig menschen sie alles
is in der hanike lecht zoch gewen ab ke de kach also tamul also tamul im building hyper ke de ganze manure אז עובדים זוג דריס מחסרו, לאג את שוחה של העם שלישינו, ועוד כמו נזיגי מפרם בודיצ'ה, ועוד ריבר כי אתם אומרים, העם הכל נגבין בכל אחד, זה צריך כן את העם אותם. אבל בבונים, איזה פעם גזוק כבר רב נחמן, אז רב נחמן גזוק את הסביגנים בעל הבנאי צריך נשא. איזה סוח דק איזה גזח, וזה פשטייט, פשטייט הוא דוסמנט, אז למוי שלך בסגזים בערוב, בקרת שמרה, בקרת שמרה, בגן המוי דגר עמידו אבוידה, או בערוב הגבין העניין, זה שיסט הרוס. אז בן רבן גבין ורס פשטייט, פשטייט ודוס מיית, אין יפין זך בנאין. איז ומיילה, איז גבין אמור את גרבוי, אתה בלי שפה אויפן פין הראש, איז נשכה נתפרצויות. ואמרו, איז גבין אין יפין זגיד, אלום גמר שיס אוס. אין תוסידו תורכם פין צדיק, אם תודה חבטח מדן דווקא זוי, לא תודה חבטח מדן דווקא זוי. אז זוי גבין כי אין זה וסחילון כמצדים, אבל דבודית שלו וסך גבין, דמם שעבוי דפינו יפענו בחי יש הקודש, מתמור את גשיס, מתמור את גאהב, אין אזוי זגבן בהם אהבס השם, אהבס התוירן, אהבס אסרו לפעמים שיגיד לגבי פנדה לזכן גאי צזמן. איז דר רבר מיילך אמר גבן באלטן, איז גבן אמון דר רבר מיילך מתבדית שבר גבן אין איינשטוט. אין דר רבר מיילך עוד ידע לנו גפיר טקסטר, דר רבר מיילך עוד אינטרגר דשאר לשיד אספין לדורס מסגמים בכל רעש גול. אין לגחף השתי צחנוי לגספלס, אמנו מתרגם הזוג, הפסבות, או בלתי לשום לבד את הסינור מיילך. כן, זה איזה מוגמין נאי שבס, דרב סעת מרו מתנצח חיים, דרב כבידי איזה על הסגן מכל רעש, גוד מתגרס נברן, דרב בטח בוי לתגמין על זה זה אימן למנש, אין דרצח חיים איזה מר גבין באותם בלבטי של זוי, אין דרצח חיים אותם אינטרגרד של השיד, איזה נות ככה פמוי לגיס פלס. כי אז רי גבין בערב מאוחת, הרי גבין דרב רב מיילך, הוא סגדו די ואותו. איז, הוא סתק את הפשט פנים. תפשט איזה סדק איזה גזח מפין צדיקים. אבל דרבר מיילך דגעת אמור ידיגי, חווין שם דברות נובסקת, אבל אמור ידיגי אבוי דין דין איפין עניבס, דין איפין פניאס, וסד אמנטוס כבידי כסיידר איזן סייפר, כסיידר. אם דפר אתה אכתינג אמסר בסזם באלטן, אבל תמור ידיגי דין איפין פניאס, אבל דברית שוות געת האנדר דר, אם ברדית שוו, אם כדי שסלייבי מסתום נשת, אם דגנצה סייפר נשת אמנטה רורת פניאס. אם למס, אז למס הלב משמיס עם חלדור ודור, דף עבד הזן צדיקי מיידן, ינסח ים, וזה פיר נוסח באויפן פי ועץ נלכס ממש, או בריבד ריבד רב זן נשת הזו ירדה בדרמות הווגשטלת עם תחזל באויפן כלולי, אז המנש הזן דווקא בייסגלס, דווקא בסתית באלטן דלותין אוף נוחת, איזה חשמח נציתים. נתון הביסל, נתון הם הביסל אינבנדיק, in sezan ashir fun a pul tuk mistum dem wo ze alte rebe bringt op a pusik as it vers gedenk der rebe kret shn rebe wo ze ganze avoid ze tsakibot af tanie aber das ze tsakibot fun avoid ze vagdoy shim aber zan sefer gem tanie is look the pusik ve yosef yo anu bim bashem simchu ve gein ud mit ze shol yigili derch agav is kem zug at der anu bim ze masifim koer ve famar shel mal ze gem simchu fun demay pesht kavyoch קביוך. אבל למעשה פשט הסיני שלו זה פשט, הפשט הפשט, הדענובים זה למויסיף כסייטר שמחה בשם, זה השמחה, זה השמחה של מצווה, כסייטר פריין, זה חנוכמר מתנאי בשם, אינוכמר. אביוין היהודם בקדוי שסורו ליוגילי. די מנש שבו זה אלטון, זה חזוי בי אביוינים, עוד רכן את הכזן אביוין היהודם. מנש שבו זה מנש שבו זה נתק אביוינים, אמור לדוע דעני וסקין בינג דהם, ועל הרס תק ולרות גורניש, ולרות שכנגל, ציר הפושטרית, אבל אם מציא סוטר נשכנגה ועברת נסגלת ונקידה הפנים, מסדר פרי צריך מתנאי בשביל. תענובים, זה דמיין שהוא זהוב מיור. אבל מצד זה מגעה הרבה טוב, זה זוי חצי דר עניין. אז אם את שמעת בגנסך מדר עניין, כי אני השם אשכן אסדקו, אגן צדק ותסיין כן עמוק גם לארך. אבל זה תלאוב אין לושן בשם שמחו דאב ללמיים ולסמוח בשם גמיה ויוסיפי, אין התחיל את צורך לאוב מה העניין השמחה לענובי דווקא, מה הקשר שמחה מתענובי. אז מיום שגר את הסך מופידים, מתחרב לפניהם, אבל דבר לומדו גם ביסל לשתיק לי לבניק, ליועס כי יהודי הבקיס והריז על ששאלי תלמיד עד מה העיקר הזכיס שזוכה לריח הקודש של גיל היוי. פבוס את הריח הקודש שוייך הגבין, סיד גויס את דרגס מריח הקודש של דפרידי גם נשוייך הגבין כמעט, אין צי גיל היוי. להיישי ורק מחמסדו ורחת שכשאוסו מצווה אחס, אוסו איסו בשמחו רב ועציב מועד מועד, הם בכלל הפוסק תחס השולבת את השם נקרח בשמחו ותבלי ואיב זה. הדריח הקודש שתלס גמחת בשמחה. אם זה חזר לבזום גם את שמחה של מצווה, מזורך את שרוס השכין לריח הקודש. דיברת ערך בין מייחד מדי מיני, זה גם מייחד מיני לריח הקודש, וסות מסי גם יסוי דסטוריה ודפרידי גם נשוייך לבין. זוקטר, הוא גיף הקשה, פרוס תקה דריח הקודש זורך גם את צידי שמחה של מצווה.
אם זוקת, והנה לפי שאו יוניצס ודרם סיסים חדחדו בפנים, יבוס העין נטולי בבחיר הסעודם. אבל לפי שאו יוניצס עם מויש רביינו ושולם שאו יאונב מכל אהודם, שזה עניין שמחה ממש. ולאב נעניצס מויש רביינו, איזה גבי מייחד מדין יפן הניבס. אין הניבס מצימך אותה קשר, קיים דובר איכות. כמו איש שהתבע בעזרת השם. לקח זוכו דעה שמחה מהן מה שזוכו משוויין של מעלדי הנובה. ותמי שרוויין את זוהר חגן סמיגל הזן דגן סתר דורת הנובה, עוד הריח כדי זוהר חגן מדורך שמחה ודוס אינזך. רק מפני הנובה לרוץ ולגל הסתם שניסת משוויין הראשונה. דרם הזוג דרל תרב אבל דריח כדי שקדף תלפן ווייס הרוסי חמאסי גאי. נשאל לך מנף דריך מנעית זה סמי שרוויין. אקסטה וסידור ודריה קודש ענאי זוג תפה פלצה, ידע דור ודוד הצדק הדור עושה תניץ את מי שרבייני. אבל עבד הגוון נשום הזה נגוון אקסטרה נצויצת ורבשים מברכוי, מדריה קודש מדבר שם טוב, עם ברסת לזוג מרב נחמן, אבל דריה קודש זה חונגן עם נגן צבל תפרדו ברפושת, ידעו סתם שגבל זוג לנו, אז אז הניץ את מי ש. אותו גדוק ונגד שמח. אבל דרם מסיד על גוון הניץ את מי ש, מי לתגעת על ניבס, מי לתגעת שמח. יבוס תקד הקשר. זהו בנתם שהשמח ובנו ועקל עניין נכת על סעין זך. ועל הנר להיפך בפשטס כי כתסור סנדס בלבט ומפקרת שהבחי יבועץ וסמבו פרוס זמן שניש בשמח ואי נתין עד ארץ אותן את מזכן איתי מבחיס עשת מיסה פרוס הגייתם נשת מפקרת אז זמן שזה אונו ולמן שפיל בזיך הזה רסגון נשלח לדחבר עם צברוך מפקרת והשמח תהיה מה שיהיה כל דוחו זך בהן שמח דו זם ולמן שפיל תעשה גייתם יו המן שאלת פנזיך אוי בר אלת פנזיך אין ארץ חפרדוס אוי בר זה דף הזמן פרעילך אבל דרמסיס פעם עוד גן ואתר, אידה אינגי ניסתה כה, זוגת אומנם אינגי נדיקר, אידו מחה פסיק, אינדיקים את הגישיר וזה מורג מסתום, אמה אוכת רדן ואתר אינדה ונדיק, דה אמס ודאלת הרבה זוגת, אינדה זך מסחבוך שנגיטרח שנמול, ניסלוח את נורים לזה דספור המחה. ראי פשר אלפן תקה, ויוס יענו במה שם שמח, ובדל זו יחד נצי שמחה שמיצה, נשמחה בכלל, אם זו יחד נצי זן גורנש בזיך, יביס לאמס יהיה את הזך. ראי פשר אלפן זו יחד נצא לאיש יוס.